לאן אני צריך לשים את הדרך? קדימה, אתה בסדר, אתה צריך לחוש את התנועה. אתה לא רוצה להסתכל קדימה, למטה, ישיבה קלה, גיל. ישיבה קלה. אל תפחד, ישיבה קלה. קח את יד ימין. כמו, סליחה. יופי, לא מהר, לא מהר. או, אתה בסדר גמור. קדימה. יופי. איזה יד אתה פותח? תסתכל ימינה, תסתכל ימינה. שלום, ישיבה קלה. ישיבה קלה. ישיבה קלה, ישיבה קלה. יופי, בהליכה. תרות מעורך, תן לו קצת חופש.